כתבתנו טל מאיר, את מביאה לנו בחשיפה ראשונה את העובדה שאתר טריפ אדוויזור, אתר התיירות הפופולרי, פוגע בתיירות בגוש עציון. נכון מאוד, דנה, אם תיכנסי לטריפ אדוויזור, אחד מאתרי התיירות הגדולים בעולם, ותחפשי מידע לגבי תיירות בגוש עציון, את מהר מאוד תגלי שבמקום שגוש עציון נחשב לחלק ממדינת ישראל, הוא חלק בלתי נפרד מהרשות הפלסטינית, וזה מתחיל בצימרים, יקבים וחלה בהירודיון. אפילו אתר מורשת גוש עציון נחשב חלק מהרשות הפלסטינית, ומבחינת התושבים מדובר בפגיעה קשה מאוד בעסקי התיירות. הם פנו לאתר בבקשה לשנות את הגדרות המיקום, אבל נענו בשלילה. בואי נשמע. זה היה מקום, אטרקציה שהייתה ממוקמת במקום שני באזור ירושלים, ובעקבות זה קיבלנו המון המון לקוחות שפשוט חיפשו אטרקציות באזור הזה, מצאו אותנו והגיעו אלינו. ברגע שעברנו לרשות הפלסטינית, אז מן הסתם פחות לקוחות הגיעו אלינו דרך הטריפ אדוויזור, כי פחות אנשים חיפשו כנראה אטרקציות מהסוג שלנו באזור הרשות הפלסטינאית. כן, אז איך מגיבים לכך? אז אנחנו פנינו לאתר טריפ אדוויזור ולא קיבלנו שום תשובה. פנינו למשרד התיירות וזה מה שהם אמרו לנו. הנושא הועבר לידיעת המשרד לפני מספר ימים והוא נמצא בטיפול אל מול הנהלת האתר. אנו רואים את הדברים בחומרה רבה ופועלים על מנת לשנות את הכתוב באתר בהקדם האפשרי. נקווה שזה ישתנה, ואת גם מעדכנת אותנו על בנייה לא חוקית סמוך ליישוב תלם. נכון, תושבי תלם כבר מספר חודשים מתריעים לגבי בנייה פלסטינית לא חוקית, שנמצאת על אתר ארכיאולוגי סמוך ליישוב שלהם, זה נמצא במערב הר חברון, ויש שם פגיעה אנושה באתר ארכיאולוגי שמתורך לימי בר כוכבא, למי שככה מתעניין. הם פנו למינהל האזרחי שהוציא, רק בעקבות הפנייה שלהם, צו הפסקת בנייה, ובואי תשמעי מה אמרו להם. אין לנו את זה. אוקיי, אז בגדול המנהל האזרחי הודיע שהוא, הנה זאת התגובה שלו, הנושא מטופל בנוהל בנייה בלתי חוקית והאכיפה תתבצע בהתאם לסדרי עדיפויות ולשיקולים מבצעיים. ובוא נגיד, בנוגע לסדרי עדיפויות, מה הם היו עושים בנוגע לבנייה בלתי חוקית ישראלית? ריקלין, יש לך תשובה? אני, את יודעת, כן. אני ממש יופתע לנחש, אף אחד לא יודע. זה ברור. כן, בהחלט, כתבתנו טל מאיר, תודה רבה. תודה.